עצרו את המוזיקה, אמרו לנו שיש אזעקות, ואחרי מספר דקות פשוט המפיקים של המסיבה, תוך כדי שהם קופצים מעל הגדר, צועקים יש חדירת מחבלים. ברחנו שם לכיוון צפון, כל ציר שהגענו אליו, השוטרים פרססו אותנו, תוך כדי שיורים לכיוון שלנו, ואנחנו רואים ממש את המחבלים מגיעים עם הטנדרים והכל. הגענו שם לבטונדה, שעצר אותם שם שוטר חמוש, אמר לנו, כנסו פנימה, אין לאן לברוח. היינו בתוך הבטונדה 30 אנשים פחות או יותר. שנייה. אחרי כמה דקות הם התחילו לירות עלינו שם, בבטונדה הם הטרילו את השוטר. זרקו רימון ראשון, רימון רסס, הוא התפוצץ בכניסה. אחרי זה נזכה דקה כמעט, שכולנו שם צרחות בפנים, אנשים מתפללים ובוכים וגונחים מכאבים. נזרק עוד רימון שפגע בקיר, פגע לי בראש, ממש פה. הייתי צמוד לקיר בשורה השנייה של האנשים בכניסה, והוא עף על הגופות מאחורה. אבל ששכבו מאחורה שהם העדף שלהם, מה שהציל אותנו, כאילו הם סברו את העדף. אחרי חצי דקה, ידידה שלי שנרצחה שם מול הפנים שלי, היא ניסתה לברוח כי היא נחנקה בפנים, ואני והבן זוג שלה שניסו לתפוס אותה, לא הצלחנו, והיא פשוט תקלה את המחבל ונורתה בטווח אפס, ואז הוא פשוט נכנס, נראה לי, לדעתי עם עוזי, לפי הצורה של המחסנית, פשוט ריסס אותנו מטווח אפס. אני הייתי בשורה השנייה של האנשים, צמוד לקיר משמאל, וכל מי שהיה בשורה הראשונה ובשורה השנייה, חוץ ממני מת. גם בשורה השלישית והרביעית של אנשים, גם אנשים קיבלו שם כדורים. אני חטפתי כדור במרפק, ועוד רסיסים ברגל ובצלעות. ומסיבה לדעתי היה לו מעצור בנשק, היה ממש הרעש למעצור, ממה שאני זוכר, והוא ברח החוצה, ואז אחרי דקה יצא בחור אחד, אמר שפנוי. יצאנו החוצה, כאילו אני יצאתי אחריו, וחיפשתי על שם נשק או משהו על הרצפה ולא מצאתי, ואז התחילו לפתוח עלינו באש עוד פעם מרחוק. רצתי לניידת, ושמעתי את הקשר ממנה, חיפשתי בניידת נשק ולא מצאתי, ואז עליתי בקשר מול המשטרה, שאנחנו חייבים תקבורת, יש פה הרוגים, יש פה פצועים, והשוטר בקשר פשוט עלה מולי ואמר לי, תברח בהצלחה. תברח בהצלחה.